לשיר את מזמור לדוד בניגון איתי, קיבלתי בקהילת ואני תפילה מהרב זרטמן, בית כנסת בנחלאות, שרבים מתלמידי הישיבה שמחוץ לכתלים, הם מתפללים בו. הרעיון, כמו שאני מבין אותו, הוא שידוע שקבלת שבת מורכבת משש מזמורי תהילים, כנגד ששת ימי החול. לפני לך דודי וקבלת השבת. אני חושב שכמובן שמדובר בדבר מאוד משמח, ויש היגיון בלשיר את הניגון בשמחה ובריקודים. אבל יש משהו דווקא רגע לפני קבלת השבת, לשיר את המזמור הזה, בצורה קצת יותר איטית, בצורה יותר מכווננת. לפני השמחה המתפרצת של לך דודי וקבלת שבת. חוץ מזה, אני חושב שיש פה גם עניין נוסף, שמזמור לדוד, הוא מדבר הרבה על כל השם, כן? כל השם שובר הרזים, כל השם בכוח, כל השם בהדר, על העוצמה, השם שובר הרזים, חוצב להבות אש. אבל באמת, בסוף המזמור, כל השם יכול להיות ויחסף יראות, ובהיכלו כולו אומר כבוד. זוכר את עצמי בשיעור ד' אומר שהישיבה היא היכל קודשנו, הישיבה היא המקום כמקום התורה שבו כל השם יכול להופיע לא בצורה דווקא של עוצמה של הטבע, אלא בצורה של כבוד, בצורה של דממה ומכוונות. ולכן החלטתי לנסות להביא את המנהג הזה לישיבה. שמחתי ברוך השם זה הצליח. המנגינה שבחרתי הניגון הזה שהוא גם מאוד יפה, גם בזמן הוא עוד לא היה כל כך מוכר, וגם אני מרגיש שהוא ככה לוחד בצורה טובה ויחסית מדויקת את השמחה, אבל גם את המכווננות ואת ההיפתחות והגעגוע לשבת קודש, שבת שלום. מזמור לדוד, עבור לאדוני, בני אלים, עבור לאדוני, כבוד מעוז, עבור לאדוני, כאב שמו, כשתף עבור לאדוני, בהדרת קודש.
אהבה.